טיפה להוריד אותו. ערב טוב כולם, לכולכם. אני גאה ושמח וקצת מקנא לכם שאתם כולכם סטארט-אפים וטכנולוגיות לפתוח את האירוע פה הערב. אנחנו ננסה לעשות ערב תמציתי שבו נחשוף את שני הדירוגים שידידי פה דיבר עליהם. אבל לפני זה אני רוצה להודות לידיד טוב וחבר טוב יואל אסטרון, ולכל צוות כלכליסט שעובדים איתנו בשיתוף פעולה מלא כבר שנה שנייה, אני חושב. נקווה שנגיע לשלישית ולהרבה יותר. דן ברד ברדסטריט זה בעצם בעיניי סטארט-אפ בן 180 שנה. דן ברדסטריט נפתחה לפני 170, 179 שנים. היא בישראל קיימת בערך, אני חושב שהיום זה שנה הבאה 60. שנת ה-60 בישראל, ודאנס 100 זה 40 שנה בישראל. בדין-בי רשומות 380 מיליון חברות. תבינו את, את עומק המידע, אנחנו מעלים מעל חמש מיליון התראות יומיות על חברות. כל המערך של הדאטה וכל המוצרים הכבדים של D&B שמסביבות שני מיליארד דולר לשנה רק בארצות הברית, קנדה ואנגליה, 70 אחוז מהם הומצאו בישראל בעשר השנים האחרונות. So when somebody talk with you about start-up nation, אני הקליינט של ה-start-up nation מארצות הברית. אני באמת זה שיודע מה היכולות של מהנדס ישראלי. יש לנו עשרות מהנדסים בקורטיה, ברוסיה, באינדיה, בארצות הברית, מקסיקו, סאן פאולו. איבן בונוס איירס. יש משהו ייחודי לישראלי. משהו שהוא שונה. ובתור אחד שמעסיק אותם כבר עשרות שנים, אני ממש יודע שיש משהו שונה. לא תמיד אפשר לשים את האצבע עליו. אבל משום מה שאני אומר ל-CTO שלי בישראל, תסגור משהו, תעשה, תעשה, תעשה אפ או תייצר תוכנה חדשה או תעשה BI חדשה, אני יודע שזה קורה וזה מבוצע. נכון, בכולם יש שהם טובים. תאמינו לי, החבר'ה בקורטיה, בזאגרב, הם כולם עיניים כחולות וחמודים, ואנשים יודעי דבר. השבוע הם ביקרו פה אצלנו. אבל יש משהו ייחודי בישראל. ולקח את הצוות של אפרת ולנתח את החמישים חברות שהכי כיף לעבוד אצלם, חברות טכנולוגיות, ועוד יותר להוסיף על זה גם את עשר החברות סטארט-אפ שהכי טוב לעבוד בהן. אני לא יודע איך אתם עושים את זה. אבל שזה איזשהו צוות של 67 או 65 אנליסטים שעובדים קשה כל השנה להגיע למסקנה. מי באמת החמישים החברות האלה? אני רוצה להגיד לכם שאני ה-chairman של ה world Wide Network של D&B. אישית יש לנו פה במערך שלנו, ש-We own as one company, 44 מדינות. תמיד אשמח לקבל מכם רעיונות טכנולוגיים, רעיונות ב-BI, Security, Cyber, or whatever you have. להפיץ את זה בעולם, אנחנו ב-196 מדינות בעולם ואנחנו מבקרים מדי יום 170 מיליון C-Level Executive Worldwide. המערכת מידע שלנו נמדדת בטראבייטסים שרצים כל היום, ולא, Amazon is too, too hard for this, too expensive, Amazon Cloud. אז זו משימה לא קלה ועומדים במשימה יפה מאוד. אני רוצה לקחת גם בהזדמנות הזאת להגיד לכם שפתחנו, אני פתחתי מספר חברות טכנולוגיות בישראל ב-Airput בלוד, ברעננה, ב-20 ומשהו שנים האחרונות. החברה החדשה והאחרונה שפתחנו נקראת קפטן קרדיט. So, כל מי שנכנס לאפסטור, אידר אפסטור, אחרי ההופעה מקבל חינם את האפליקציה ואת כל השירותים. אל תתלבו, כולם מקבלים את זה חינם שנה ראשונה. ואני אשמח שתדעו לזה קפטן קרדיט. מה שזה יגיד לכם בעצם, זה יגיד לכם לראשונה בישראל, חינמי לגמרי, בלי הרבה הסתבכויות, מה הסקור שלכם ואיך הבנק רואה אתכם. בדיוק ככה. אתם תדעו בדיוק מה כל בנק בישראל יודע עליכם. ואני חושב שזה חשוב. אנחנו לא מוכרים את זה ואנחנו לא עושים מזה פרנסה, זה פשוט שירות לציבור. אמיתי. אני רוצה להודות לצוות דן ברציץ שעמל קשות לעשות את הדירוגים וגם לאלה שעמלו ביחד עם כלכליסט לארגן את האירוע פה ולצוות ההפקה ותודה רבה לכם שהקדשתם לזמנכם היקר ונקווה שתשבו ב-30 דקות הקרובות, 45 דקות הקרובות ותשמעו דברים מעניינים בהצלחה חבר'ה